באמת שהשנאי הזה הוא YND11, כוכב בצד ראשוני עם יציאת ניוטרל, משולש בצד המשני, 11 מידת הזזת המופע. במילים אחרות, המתח בצד המשני מקדים את המתח בצד הראשוני ב-30 מעלות, או אפשר לומר שהמתח בצד המשני מפגר אחר הראשוני ב-330 מעלות. משקל השנאי הזה הוא בעיקרון 90 טון, אבל להובלה הוא רק 76.5 טון. למה? אין שמן. כי מובילים אותו ללא שמן, נכון מאוד. כמות השמן בתוכו 23.7 טון שמן. 23.7 טון שמן. חבל לכם על הזמן עם דבר כזה מתפוצץ, ובעיקרון המשקל הפנימי 47 טון. ההספק של השנאי הזה, אם המאווררים עובדים ותקינים, הספק השנאי הזה הוא 63 מגה וולט אמפר. אם בשל תקלה המאווררים לא עובדים, אין חשמל למאווררים, אסור להוציא ממנו יותר מ-45 מגה וולט אמפר. ויש לנו בעיקרון, אם אנחנו מאפשרים את דרגה, איפה שהוא מסיים בכלל? הנה, באמצע. הכל כתוב כאן, תעבור על השלט, תראה לבד. אם אנחנו מפעילים את המאווררים בדרגה מספר 2 וגם מאפשרים לשמן להגיע עד טמפרטורה של 65 מעלות צלזיוס מעל הסביבה, קרי 105 מעלות צלזיוס, שזה כבר מתחיל להיות טמפרטורה מסוכנת, אפשר לסחוב מהשנאי הזה עד 73 מגה וולט אמפר, כלומר עוד 10 מגה וולט אמפר, בזכות העובדה שגם המאווררים, יחידה מספר 2 עובדת, וגם אפשרנו לטמפרטורה להגיע לטמפרטורה הגבוהה יותר. עכשיו, לשנאי הזה יש מיכל התפשטות. מיכל ההתפשטות הזה, בדיוק כמו שלמדנו בשיעורים, מיכל ההתפשטות מחולק לשני חלקים. חלק אחד זה החלק של מיכל השנאי, והחלק השני זה החלק ששייך למשנה הדרגות. לכן אנחנו בעצם רואים גם שני נשמים. נשם אחד לטובת שמן השנאי, ונשם שני לטובת מערכת החלפת הדרגות. סיליקה ג'ל שהוא בצבע כחול אומר שהוא תקין ועדיין יכול לספוח לחוט. סיליקה ג'ל שמגיע לצבע כזה אומר שהוא בעצם סיים את חייו וכבר לא יכול לשמור על השנאי בצורה טובה. עכשיו, המיכל של השנאי מחובר באמצעות הצינור הזה למיכל ההתפשטות, ובחלק האמצעי בין שני הברזים נמצא הבוכולץ. מהבוכולץ יש לו שני תפקידים, גם בנושא של גזים, הגנת הצטברות גזים, התרעת הצטברות גזים, וגם הפסקה בעת ירידת מפלס השמן או בעת עליית לחץ פתאומית בתוך השנאי. כדי לבדוק את הצטברות הגזים, מורידים בדרך כלל מהבוכולץ צינורית. זאת צינורית. הצינורית הזאת מחוברת לבוכולץ. אפשר לראות את זה? רואים את הצינורית? אני מרעיד אותה? כן, עולה לבוכולץ. כן, היא עולה לבוכולץ והיא לוקחת בעצם גזים מהבוכולץ לכאן, ומאפשרת לנו שני דברים, גם לדגום את הגזים וגם לדגום שמן מתוך הבוכולץ, כדי לדגום בעצם לעשות בדיקות שמן בשנה. אם זה ככה, סיים את תפקידו, אז איך